لك السوبر شاني او فيتبو في ميشو شاب بخور في بخرا عفروتي في حزرو إلاي هايتي مدبر بالتليفون شالوتي على تودات زهوت هايو على زراهيم لونر او شتريم فين الروي يلدين كتانين ماماش خشبت شي شانا شي مستلبتين لو رتيت رزدهوت אבל הוא התחיל לאיים ולקלל וגם את השוטרת השנייה. רואים פשוט קצתה המונית. חנקו אותו על הרצפה והחזיקו אותו חנוק במשך דקות ארוכות. אלקיאן באמצעות נועה לוי ועורכי דין אחרים מעבד נגד עינויים הגיש תלונות נגד השוטרים שהיכו אותו. מתוך כל השוטרים שתועדו בעת התקיפה הוחלט כי אחד בלבד יועמד לדין משמעתי. כל שאר התיקים נסגרו. השוטר לא התנהג אצלי בגלל שהוא פצע להתנהג אצלי, הוא גדל על גזענות. אם לא גדל על גזענות מהאווירה שלו, לא היה מתנהג אצלי ככה. מאז התקיפה אלקיאן לא חזר לעבוד בתל אביב. הוא מפחד, מפחד להסתובב ברחובות, מפחד להיות הערבי שמפחדים ממנו. עכשיו, משנתיים ומשהו, אני יותר עצבני. לא הייתי איך שהייתי מלפני את המקרה. כל הזמן הולך לבד, לא מנסה ליצור קשר עם אף אחד.